חושבים בגוף, איתי, מתי ניר פרימק, בכל יום שלישי, בשעה 12 בצהריים, ברדיו החיים הטובים. צהריים טובים, מאזינים יקרים, אנחנו שוב בשעה של חושבים בגוף, שעה שאנחנו מפנים את תשומת הלב אל הגוף, אל תשומת הלב למקום הכל כך ראשוני שלנו, המקום הכל כך בטוח או לא בטוח שלנו. השבוע, כשהייתה הסערה הגדולה, וכולנו חווינו את הסערה, אבל חלקנו חווינו גם הפסקות חשמל מאוד מאוד משמעותיות, פתאום בלילה, כשלא היה חשמל, והחושך מסביב היה מוחלט, זה מה שנקרא חושך מצרים, פתאום התחדדת התחושה הזאת של מה זה אומר כשאין לך חוש ראייה. פתאום מתחדדת התחושה בגוף של מה זה אומר שאני צריך למשש דברים? מה זה אומר שאני... אין לי שום דרך אחרת לראות. כשאתה יושב לאור נרות אתה עוד רואה, אבל כשצריך לנוע מחדר לחדר אתה מקבל מין תחושה כזאת של רגע, עכשיו אני צריך להשתמש בכל מיני יכולות אחרות. וחלק מהיכולות האלה זה פשוט תחושות הגוף. וזה מפנה את תשומת הלב ואת המיקוד אל הגוף שלנו, אל התחושה. הבוקר כשהתעוררתי, מסתבר שכבר חורף בחוץ, ופתאום מרגישים מין צינה כזאת. זה לא קור עדיין, אבל כן יש הרגשה כזאת של צינה, של צמרמורת קלה כזאת בגוף. הגוף מדבר. יש משהו בתחושות האלה שמעביר את המסר, קר לי, קריר לי, או אולי נעים לי. זה שיחה. זאת שיחה עם הגוף שמעביר את המסרים של התחושות. דיברנו פה כבר בעבר על המרכיבים שאנחנו מדברים על המחשבות שלנו, על התחושות שלנו ועל הרגשות שלנו. ואני רוצה היום להפנות את הזרקור, להפנות את תשומת הלב באמת לתחושות הגוף. למקום שהוא כל כך חש את הדברים, בין אם אנחנו מדברים על צינה של בוקר או בין אם אנחנו מדברים על מישוש, אנחנו הולכים לדבר היום על מגע, שזה הדבר הכי בסיסי וראשוני, וכל תינוק שנולד בעצם חווה את העולם מהמקום הזה הכל כך ראשוני דרך המגע, דרך המישוש. ואנחנו הולכים לארח פה היום את אורנה. אורנה אזולאי, מייסדת העצמה נוגעת קהילה. אורנה היא מטפלת במגע. אורנה היא מדריכה מוסמכת לטיפול בתינוקות, בפגים, בילדים, נכון? נכון, מתי, שלום. שלום אורנה. אהלן. זה דבר שנקרא מגע דיאדי, נכון? אני לא טועה. נקרא מגע דיאדי, הוא נקרא מגע קשוב. החוט המקשר הוא מגע, לגעת. אז מה זה מגע דיאדי? אז בואי נגיד, בהקשר לדברים שאת אמרת, אז אני באמת בימים האלו של החושך, כי לנו גם לא היה חשמל בבית, אז אני הייתי צריכה חיבוק. וגם הילדים הקטנים שלי והגדול שלי, גם מה שמאוד חיזק אותנו בימים האלו זה חיבוק. כשמסתכלים על מגע דיאדי או מדברים על זה, אז דיאדי זה אומר בעצם קשר או אינטראקציה בין שני פרטים. והמגע, מגע דיאדי, זה בעצם מגע שהוא מעבר לחיבוק, הוא מגע שהוא ממושך יותר לאורך זמן, ושיש לו מהמקום הטוב, הרגשי, התומך, יש לו יכולות טיפוליות ומרגיעות, ואת זה מחקרים מראים, גם מחקרים מתחום הרפואה וגם מחקרים מהתחום הפסיכיאטרי, שמגע כל כך חשוב להתפתחות ילדים גם רגשית וגם פיזית. בעצם אנחנו מדברים על תחושת ביטחון. נכון, במקום הרגשי מגע יוצר ובעצם מפתח ביטחון. זאת אומרת, אנחנו מייצרים באמצעות המגע איזשהו מרחב בטוח של התייחסות. אבל את מטפלת בילדים, ואת מטפלת באימהות, נכון. ואת מטפלת בתינוקות ובפגים. כן. וכאילו
זה הדבר הכי טבעי שבעולם, שאמא תחבק את התינוק, כאילו, זה האוטומט, לא? זה לא בא בצורה אוטומטית, זה לא משהו שאנחנו מקבלים אותו יחד עם לידת התינוק, את האהבה האוטומטית הזאת, את התחושת צורך לחבק? זאת שאלה נפלאה, כי הרבה הורים שואלים אותי את השאלה הזאת. למה בעצם מגע, למה צריך מגע שהוא יותר עם תשומת לב? ואני אומרת שמגע הוא טבעי לפעמים, אבל לפעמים לא. ואם אני אתייחס לזה, אם אני אתייחס לאמא שנולד לתינוק חדש, אז אני קצת מדמיינת את זה כמו בליינד דייט. נולדת גורת אדם חדשה, שבעצם זה פעם ראשונה שרואים אותה או רואים אותו, את התינוק הזה. וכמו בבליינד דייט, אנחנו צריכים להתחבר, צריכים להכיר, אולי איכשהו נראה או נראית לא כל כך מוצאים חן בעינינו. אז רגע, בוא נתחיל להכיר. זה לא פשוט בליינד דייט כזה. אז קודם כל, המקום הטבעי של אימא של לגעת, לחבק את תינוקה ולהגיד אני מאוהבת בו, הוא לא תמיד נמצא. הוא לא תמיד כזה טבעי, את אומרת לא, לי בעצם. לא, זה לא נורמלי. וכשאני אומרת את זה, אז אנשים אומרים, וואו, נכון, רגע, זה עושה לי שכל ואני לא מרגישה רגשי אשם. אני חייבת לספר לך סיפור. אוקיי. סיפור שרץ אצלנו במשפחה כבר הרבה שנים. כן. כשאני נולדתי, אח שלי עמד והסתכל מעבר לזכוכית בחדר תינוקות, והרימו אותי כמו שמרימים תינוקת, ואמר לאבא שלי, לאמא שלי, מי שהיה נוכח שם לידו, ואמר, היא כל כך מכוערת. זה בדיוק מתחבר למקום הזה. נכון. של הצורך באמת בקשר, והקשר כנראה נולד בצורה מתמשכת, הוא לא מיידי. יש משהו שאנחנו מקבלים אותו בהדרגה. נכון, זה קשר שצריך להתפתח עם הזמן, ולכל אימא או הורה יש את הזמן שלו לפתח את הקשר הזה. וזה נורמלי וזה בסדר, וזה לא צריך להיות זיקוקים ופיצוצים מהרגע הראשון. זה סוג של ריקוד, את יודעת, צעד קדימה, שניים אחורה. כשהוא צורח בלילה, אז כבר יותר קשה. כשהוא מחייך ושולח את ההבלחת חיוך הראשונה, אז הדבר הראשון שרוצים זה לחבק. נכון. אז זה בדיוק מין משחק כזה, מין משחק של ריקוד. לגמרי. ואני אגיד רק בעניין הזה, שבאמת המגע הדיאדי זה בעצם לייצר לאימא שקשה לה, ויש גם מצבי קיצון שאנחנו יכולים באמת לחשוב עליהם, על טראומה אחרי לידה, לידה מאוד קשה, על עייפות, ההורמונים משתוללים, אימהות בסיכון, אימהות במצבים קשים, שאנחנו צריכים לעזור להם. אני עוזרת להם ביום יום ובחלק הראשוני הזה, לייצר את אותו ריקוד עם התינוק שלה, כדי שזה יהיה משהו כיפי ומהנה ובטוח ובריא. בעצם אנחנו מדברים על יצירה של תקשורת. נכון מאוד. זאת אומרת, אנחנו מדברים על תקשורת שהיא תקשורת לא מילולית, אנחנו מדברים על משהו שהוא נעשה באמצעות מגע. אבל המגע הזה, יש לו אספקטים שונים, כי אני יודעת שיש ילדים, ואני לא מדברת כרגע על ממש תינוקות, למרות שאני יודעת שגם לתינוקות זה כך, כן. שמגע הוא לא נעים להם. נכון. יש מצבים שהמגע הוא משהו שמצריך טיפול. אז אם התחלנו בתינוקות, אז תינוקות נולדים עם חושים מאוד מאוד רגישים. השמיעה חזקה יותר, חוש הריח חזק יותר, קשה להם להסתכל, להישיר מבט לאור, ואותו דבר גם עם מגע. המעבר מקור לחום, אצל פגים במיוחד, הצורך הזה להיות מכונסים ומקורבלים ועטופים הוא מאוד מאוד חזק. הם יצאו הרגע מהרחם שהוא היה חם ונעים למשהו מאוד מאוד חשוף. הם פתאום מרגישים שהם כבדים כשהם לפני זה שחו במי השפיר. יש פה תחושת גוף מאוד מאוד קשה. וצריך גם כאן לאמן אותם ולעטוף אותם ולאט לאט לפתוח את אותו בצל שנקרא אור ותחושה פיזית חיצונית למשהו שהוא יותר מתפתח, מתגבר ועומד במכשולים.
בעצם יש פה עניין של גירוי ותגובה, נכון? נכון. אנחנו מייצרים גירויים תחושתיים, טקטליים, ואנחנו נותנים לתינוק להגיב. איך מתבצע הטיפול הזה? מה בדיוק נעשה שם כשיש לך תינוק שהגירוי קשה לו? אז אני במקום הזה של מטפלת במגע, דווקא לוקחת צעד אחד אחורה, ואני נעזרת בבובה. כי המטרה שלי שמי שיצור את החיבור זה לא אני והתינוק, אלא האימא עם תינוקה. ואני מדגימה להם המון דברים, קודם כל בסיסיים, של איך להפשיט את התינוק ממקום מאוד מכונס ומאוד עטוף, ובעדינות לאט לאט כדי שיחווה חוויה אחרת, ולאט לאט יוכל לספוג גירויים. ומעבר לכך, ללמד דרך הכוונה של הבובה והאימא עושה לתינוקה תנועות של מגע, שיכולות להיות מגע שקט, שהוא פשוט מגע שהוא נמצא ונוכח על התינוק ללא תנועה, כדי שקודם כל יתרגל לכך, ולאט לאט להכניס גירויים של מגע עם יותר תנועה ויותר קצב, כדי לגרות את כל המערכות של הגוף. ובעצם האימא היא זאת שעושה את זה עם התינוק, נכון? האימא היא זאת שעושה את זה עם התינוק, וזה שוב, היא בעצם יוצרת ריקוד ממש עם התינוק, ומעבר למקום הפיזי, אז את יודעת, כשאנחנו מסתכלים או שאנחנו רוקדים, אז אנחנו גם יוצרים קשר עין, ואנחנו גם מריחים אחד את השני, ואנחנו גם מקשיבים אחד לשני, האימא מתחילה לדבר עם תינוקה, ככה שבעצם כל החושים מלווים למגע הזה, ונוצר פה משהו מאוד מאוד מלטף ומאוד רגשי, האימא מתחילה לראות את תינוקה, להבין מה הוא צריך, מה הוא רוצה, והיא בעצמה מייצרת את היתדות שלה לביטחון שלה בהורות, שזה הדבר הכי נפלא שיכול להיות. המדהים בזה שזה דרך התחושה, אנחנו מלמדים רגש ואנחנו לומדים חשיבה. חשיבה במקום של תקשורת, חשיבה במקום של איך מתקשרים עם העולם החיצון, עם האימא הזאת שכרגע המגע שהיא נגעה בי הוא נעים או לא נעים, איך אני אומר לה שזה נעים או לא נעים, איך אני מספר לה את זה, וזה מייצר ממש התגובה של החלק החושי שמפעיל את המערכות האחרות שדיברנו על חש מרגיש חושב. נכון, כי תינוק בעצם לא צריך, גם אם הוא לא שומע את האימא או לא רואה אותה, המגע או חוש המישוש עובד אצלו כל הזמן, והגוף שלו יודע להבחין בין מגע שהוא קשוב ומגע שהוא כואב למגע שהוא טוב, ואז הוא יכול לשדר את הנינוחות שלו. תינוק אם יכאב לו יציק לו, הוא פשוט יבכה, כי זאת השפה שלו. אבל יש המון תנועות בגופו שיכולים להראות שהוא נינוח. אז זו שפה שלא צריך לדבר בה, רק להתבונן ולהקשיב, להקשיב מהמקום של הגוף, אפילו לא מהמקום של אוזניים וחושים אחרים. אני שמעתי ממך בשיחה מוקדמת, כן, את החוויה המדהימה שהייתה לך בניגריה. כן. אני הייתי מאוד שמחה שאנחנו נשתף את המאזינים שלנו לחוויית מגע הזאת שהיא הייתה בבית יתומים, נכון? נכון. אז זאת הייתה חוויה, אבל יותר מזה, זאת הייתה עשייה טיפולית משמעותית מאוד. אני גרתי בניגריה עם משפחתי במשך שנתיים, ופשוט בבית יתומים ליד ביתי בלאגוס, ששמו היה The Living Fountain, אני כמטפלת נכנסתי לשם, ובעצם ליוויתי ויצרתי תהליך טיפולי עם המטפלות ועם הצוות, להכניס את המגע לשגרת היום של התינוקות. עכשיו, זה לא מובן מאליו, אנחנו באפריקה, עולם שלישי, אין רופאים, אין אחיות, אנחנו מדברים על בית תינוקות שתינוקות פשוט נזרקו לזבל והגיעו כמעט ללא שרידות חיים למקום הזה. ושם בעצם ייצרנו את תהליך מאוד מאוד יפה של למידה עבור הצוות, שדרך המגע הם בעצם יכולים להציל את חיי התינוקות, כי הם הפכו להיות קשובים יותר לצרכים שלהם, לנושא של תזונה,
לנושא של להבין כשהתינוק בוכה אם באמת כואב לו, האם הוא צריך טיפול רפואי דחוף, שזה קצת היה בעייתי, אבל לגרות שם את כל המערכות אצל התינוקות כדי שהם יתפתחו. כי מחקרים עוד מהמאה ה-18 ו-19, ויש תיעוד גם באירופה וגם בארצות הברית, מבתי יתומים זנוחים, שתינוקות שטיפלו בהם ללא מגע, שני שליש מהם לא שרדו את השנה הראשונה. מה, אנחנו מדברים משהו שתחושת הביטחון שהמגע מייצר, בעצם יש לו משמעות קיומית, יש לו משמעות על ההישרדות שלנו, מערכת ההישרדות שלנו. נכון. ואנחנו מדברים על מגע שהוא מאוד מאוד פשוט, מגע שמאפשר איזשהו מרחב בטוח בתקשורת בין המטפל והילד, התינוק, העולל. אנחנו בעצם מדברים פה על משהו שאפשר להתייחס אליו כמשהו טבעי, אבל אפשר להתייחס אליו גם כמשהו נלמד. נכון. א', מגע במקום של התפתחות המוח והישרדות שלנו, אז מגע כחוש שמייצר גירוי, הוא מייצר קשרים במוח. נכון. זה א', מחויב להתפתחות המוחית, שזה התחום שלך. ומעבר לזה, זה מפתח גם את התחום הרגשי של התינוק, את התחום הפיזי, זאת אומרת, המשולש הזה, שאת כל כך מדברת עליו, הוא כל כך נכון, של חש, חושב, מרגיש, אי אפשר להתעלם ממנו, והמגע הוא כלי שנמצא אצלנו כל הזמן, והוא גם כלי טיפולי, שאפשר להכניס אותו בצורה מאוד פשוטה לשגרת היום. אז בואי נשאר עוד רגע באפריקה. טוב, מצוין. אז it's time for Africa? It's time for Africa. בבקשה. Choosing your battles, pick yourself up and dust yourself off and back in the saddle. You're on the front fire, everyone's watching. You know it's serious, we're getting closer, this isn't over. The pressure's on, you feel it, but you got it all, believe it. When you fold it up, oh, oh, and if you fold it up, eh, eh, ta-mi-na-mi-na, sangalewa, cause this is Africa. Ta-mi-na-mi-na, eh, eh. Time for Africa. Listen to your guide, this is our motto. Your time to shine, don't wait in line, it's almost for todo. People are raising their expectations. Don't wanna feed them, this is your moment. Today's your day, feel it. You pave the way, believe it. If you get down, get up, oh, oh. When you get down, get up, hey, hey. Tamina, mina, sangalewa. This time for Africa. Tamina, mina, hey, hey. Waka, waka, hey, hey. Tamina, mina, sangalewa. Anawa, ah, ah. Tamina, mina, hey, hey. Waka, waka, hey, hey. Tamina, mina, sangalewa. This time for Africa. Africa.
אורנה, אנחנו מדברים המון על הקשבה בעצם. נכון. אנחנו מדברים על הקשבה. נכון. תראי, אצלי, כשאנשים מגיעים אליי לאימונים, לטיפולים, ואנחנו לומדים הקשבה. הקשבה זה משהו שהוא נלמד. עכשיו, כאשר אנחנו מדברים על הקשבה, כאשר יש לי את חוש הראייה, כאשר יש לי את חוש השמיעה, פעילים, יש לי טווח של ביטחון, יש לי איזשהו מרחב מסביבי שמאפשר לי ביטחון. כשאני מגיעה למצב של מגע, זה הכי קרוב והכי אינטימי שיכול להיות, ובעצם לא משאיר לי מרווח ביטחון. ואז ההקשבה היא ממקום מיידי, זאת אומרת, אני צריכה תגובה ממש ממש מהירה, כי אין לי מרווח ביטחון, אין לי שום יכולת לעכב את הדבר. המגע הוא משהו מאוד מאוד מיידי. ואז השאלה היא, כאשר אנחנו עולים בגילאים, דיברנו על תינוקות, אז תינוק, המגע לא נעים לו, הוא בוכה, הוא צורח. מיד אנחנו מקבלים את האינפורמציה. כשאנחנו עולים בגילאים ואנחנו מדברים על ילדים יותר גדולים ואפילו על נוער, משהו שם משתנה, כי התקשורת שלנו הופכת לתקשורת יותר מילולית. אנחנו יותר מקשיבים דרך האוזניים ודרך החושים האחרים. אנחנו אפילו מקשיבים דרך חוש הראייה. אנחנו מקשיבים לניואנסים של שפת הגוף. ובמקרה של גיל יותר מבוגר, שאנחנו מדברים על נוער ואפילו על מבוגרים, ההקשבה שקשורה במגע יש לה כבר אספקטים אחרים לגמרי. ואני יודעת שאת מטפלת גם בנערות. נכון, דרך העצמה נוגעת קהילה, אני גם מגיעה לפרויקטים של נערות, נערות בסיכון, ואיתם אני עובדת דרך המגע. איך זה עובד בהקשר הזה? כי שם יש רתיעה יותר גדולה ממגע, במיוחד אם יש איזושהי טראומה בעבר, כי שוב, המגע הוא יכול להיות מאוד מאוד טראומטי, במיוחד אם כבר יש לי איזושהי היסטוריה, כשאנחנו מדברים על אוכלוסיות מיוחדות. נכון. היום בכלל יש המון בלבול בנושא של מגע. כי מצד אחד אומרים לנו כן לגעת, מצד שני היום כל נגיעה יכולה להתפרש כמשהו מיני. אז א', הבלבול בציבור קיים בעניין הזה. מה זה נגיעה טובה, מה זה נגיעה לא טובה. כשאנחנו לוקחים את זה למקום של של נערות בסיכון שבאו מבתים או מסיטואציות שבהם הן חוו מגע אלים ומגע לא טוב, אז יש לזה השלכות על כל החיים שלהם. א', אם אנחנו מדברים על יצירת תחושת הביטחון, הם לא מרגישים בטוח בגופן, הם פעמים לא אוהבות את גופן, הם נרתעות ממגע, ומגע זה תקשורת. היום זה חלק מתקשורת, תקשורת בלתי מילולית, אבל כשאני בטוח בנפשי ובגופי, אז אני גם יכול לתקשר עם הסביבה וליצור חברויות ולהמשיך הלאה. וכשאין את זה, כשיש משהו שירער את המקום הזה, אז המצוקה היא מאוד מאוד גדולה. גם מצוקה פנימית וגם מצוקה חיצונית, איך אני מתמודדת עם העולם. ואז הטיפול באמת, או התהליך הטיפולי שנוצר עם הבנות, זה קודם כל שיבינו שיש מגע אחר בעולם, שהוא מגע קשוב, שהוא מגע נעים, והתהליך הזה יכול להתחיל גם מלשבת אחת מול השנייה ולתת לה מבט מלטף. שיש בו מגע. יש סוגים שונים של מבטים, זה נכון. נכון, כמו שיש סוגים לא שונים של הקשבה. אני לא חייבת לגעת לגמרי, לא סתם נאמר מגע מלטף. ולאט לאט למצוא את המקום הנעים, את הגבולות שניתן לגעת ממש בגוף, ולייצר חוויה שהיא טובה, שהיא חיובית, להעצים את הפנימי, ולהראות שאפשר גם אחרת, גם בתקשורת שלה עם אנשים אחרים, לאו דווקא צריכה לצאת אלימות, כי זאת השפה שמכירים. אפשר לפנות למגע. אבל זה לא רק עם מקרים מיוחדים. את יודעת, אנחנו מדברים היום על עולם שעם כל הטכנולוגיה, אנחנו מדברים דרך מסכים. אנחנו מדברים דרך אמצעים טכנולוגיים,
ואנחנו מכירים את המצבים האלה שיושבים, יושבת משפחה בארוחת ערב, כן, וכל אחד יושב עם האייפון שלו, או עם המכשיר הסלולרי שלו, וכולם מדברים דרך מסכים, שלא לדבר על זוג חברים שיושבים ומתקשרים ביניהם דרך המסכים. נכון. ובעצם המגע בשלב הזה מתרחק. יש שם איזשהו משהו שפשוט מתרחק. זאת אומרת, אם פעם היינו הרבה יותר גופניים במקום הזה של המשחק, יותר אפילו נוגעים. היום אנחנו פחות נוגעים. אנחנו פחות בכל האספקטים ובכל המישורים של החיים. אבל העניין הזה מייצר סוג של גבולות חדשים. זאת אומרת, יש פה איזשהו משהו שצריך להחזיר את המגע. זה משונה לבוא ולהגיד כזה דבר, אבל כי זה הדבר הראשוני והבסיסי ומאוד מאוד הישרדותי. נכון. אני אפילו אומרת יותר מזה, אם אין לנו את שאר החושים, אם אין לנו חוש ראייה, אם אנחנו לא רואים או לא שומעים, אנחנו יכולים להתנהל בחיינו. אבל החוש המישוש או חוש המגע, זה החוש היחיד, אם אנחנו חושבים על זה, שאי אפשר בלעדיו, אי אפשר לשרוד. ואנחנו היום במקום המאוד טכנולוגי ומאוד לא נוגע, צריכים למצוא את המקום שכן מוצאים ומכניסים את המגע יותר ויותר לשגרת היום. ולא סתם היום מחקרים כן מדברים על לשלב את המגע והתנועה והחברות הזאת יותר בגנים ויותר בבתי ספר. אבל צריך להיות לזה שיח הרבה יותר עמוק והרבה יותר משולב. גם לגיל הצעיר וגם עד הגיל השלישי. אנחנו צריכים להתחבק וצריכים חיבוקים עד 120, וזה מאוד מאוד חשוב בגילאים המבוגרים גם. כן, אבל כשאנחנו מדברים על גבולות, מגע צריך שימת לב מאוד לגבול. כי יש פה משהו שאם אנחנו לא נמצאים בשימת לב, וזה מקום מאוד קשוב, מאוד רגשי, מאוד חשוב, וזה משהו שאני חושבת שמן הראוי שילמד, כי המגע הזה מייצר גבול וגבול מאוד ברור. האור שלי הוא הגבול שלי. נכון. כאשר אני מדברת על שדה הראייה שלי, אז הגבול שלי הרבה יותר רחב, הוא יותר רחוק ממני, הוא מאפשר לי באמת התנהלות קלה יותר. אני יכול להתרחק בקלות. כאשר משהו נוגע בי, את יודעת, בשפה העברית גם אומרים, נוגע בי, זה משהו נוגע בי מבפנים ומבחוץ. כן, זה משהו שנכנס פנימה. זאת אומרת, אין יותר, נכון. אין יותר דק מזה, כי זה בסך הכל האור נכון. שלנו, שמפריד בין הפנימיות שלי לבין החיצוניות. והמגע פה חייב להיות משהו שהוא מאוד מאוד מחבק. נכון. אבל מצד שני, הוא גם מייצר קשרים שהם הרבה יותר עמוקים. אני חושבת שהמגע מייצר קשר שהוא בהחלט יותר עמוק. בעולם העסקי עשו מספר מחקרים והראו שכשמנהלים או כשיושבים בסיטואציה עסקית ונוגעים קצת אחד בשני או שלחיצת היד היא קצת יותר חמימה ונעימה, אז כבר זה מביא לעולמות הרבה יותר חביבים ומוצלחים. ומגע זה בעצם שפה. אם אני מדברת על שפה כמשהו שאני מקבל ממנו מסרים, מבין מה המסר, ואז צריך לדעת איך לפעול. אז כן, יש כאן שפה שהיא מאוד מהותית ומשמעותית לקיום שלנו ולהתפתחות שלנו, וצריך ללמוד אותה. אני מסכימה איתך לגמרי. אז וואו, זה היה עמוק. את בחרת את השיר ממעמקים. נכון. של עידן רייכל. נכון. אז בואי נשמע את עידן רייכל, בבקשה. תודה. No,
לחזור שוב האור בעיניי לא גמור לא עוזב המגע בידייך שיבוא ויעיר למשמע כל צחוקי לא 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 דרכך שוב אליי נפרסו ונמסו מול מגע של ידייך באוזנייך לוחש שואל מי זה קורא לך הלילה תקשיבי נשאר בקול עלייך אל חלומך מי שם נפשו שתהיה מאושרת מי ישים יד ויבנת ביתך מי ייתן חייו ישימה מתחתייך כאפר לרגלייך יחיה מי אוהבך עוד מכל אוהבייך מי מכל רוח רעה יצילך מי מעמקים לא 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 נפרסו ונמסו מול מגע של ידייך באוזנייך לוחר שואל מי זה קורא לך הלילה תקשיבי נשאר בקול עלייך אל חלומך מי שם נפשו שתהיה מאושרת מי ישים יד ויבנת ביתך מי ייתן חייו ישימה מתחתייך מי כאפר לרגלייך יחיה אוהבך עוד מכל אוהבייך מי מכל רוח רעה יצילך מי מעמקים אני אמוני אני אמוני אני אמוני אני אמוני אני אמוני אני אמוני עד אתם מגיר אני אמוני תדק וגבי אני נתקיר אני אמוני כן מסרף עותר ומני מוקר עלי המילים, המגע בידייך למשמע כל צחוקך, זה, זה בדיוק מה שאנחנו מדברים פה היום. נכון, זה ממעמקים, זה הולך למקום הכי, למקום הכי בבטן, הכי פנימה. זה הכי בבטן, אבל אנחנו, בסופו של דבר, אנחנו מדברים מצד אחד על תקשורת, ומצד שני אנחנו מדברים על מודעות גוף. אנחנו מדברים פה על, על איזון. שאם אנחנו נמצאים במצב לא מאוזן, גם אם אנחנו מדברים על ילדים וגם אם אנחנו מדברים על מבוגרים, מקום של סטרס, מקום של פחד, בא לידי ביטוי, המקום של המגע, אנחנו מכירים את זה הרי שילד שהוא מאוד מפחד, הנטייה הראשונית שלנו זה קודם כל לחבק אותו, נכון. וילד שנמצא באיזשהו שערה, אנחנו מחבקים אותו. אנחנו עושים את זה גם על עצמנו, שאנחנו נבלים, אנחנו נוגעים בעצמנו. זאת אומרת, זה משהו מאוד קיומי ואינסטינקטיבי, שאנחנו בעצם נוגעים כדי להרגיע, כדי לאזן. וגם אנחנו עושים את זה עבור הילדים שלנו. זה באמת, זה משהו אפילו
ברמה אוטומטית. את יודעת, אני עכשיו, כששמת את זה פה, כן, כשאמרת את זה עכשיו, התמונה שצפה לי, זה התמונה שכשהיה לי כאב ראש בתור ילדה, אמא שלי הייתה מניחה יד אחת על על המצח שלי, ויד שנייה על, על, על החלק האורפי. ואת יודעת, המגע הזה בצורה ככה איטית, אבל מוריד את את הכאב, מוריד את את התחושה הזאת של של הסטרס בגוף. נכון, ומחקרים מוכיחים שבאמת מחקרי המגע שהיום מאוד הרפואיים, שהם קיימים, נוכחים, מגע מוריד כאב, משחרר הורמונים של סטרס. יש לזה המון משמעויות. בעצם אנחנו בעצם יודעים, בחיבוק אנחנו בעצם משחררים הורמונים, ויש פה את האוקסיטוצין שנכנס לפעולה. נכון, הורמון האהבה. הורמון האהבה. אז בעצם אנחנו מדברים כאן על מערכת שהיא, המגע בעצם הופך לתהליכים כימיים בגוף. המערכת הזאת היא מערכת מאוד חכמה, היא חלק מהמערכת של הגוף לשרוד ולהגן על עצמו. זה לא משהו אוטופי, זה משהו מאוד מאוד קיומי, טבעי, ביולוגי, כימי. זה לגמרי, זה כימיה לגמרי. כן. אם אנחנו מדברים על כימיה, אז איך זה משפיע על ילדים עם הפרעות קשב וריכוז? אז ילדים שיש בהם, שלוקים בהפרעה זו או אחרת, או שקשה להם להתרכז, או שהם תזזיתיים יותר מדי. התנועתיות. תנועתיות מאוד מאוד רבה. המגע, כמו שעוזר לנו מבוגרים לקרקע את עצמנו, למרכז את עצמנו, מאוד יכול לעזור להם. והמטרה בעצם היא לא שאנחנו נעשה להם, אלא בעצם יש לנו שפה שאנחנו יכולים ללמד את הילד, קודם כל כשפה להבין, להתחבר לגוף שלו, ושיבין מה התחושות שעולות לו בזמן שהוא לחוץ, בזמן שהוא כועס, בזמן שהוא מפחד, איזה תחושות זה מעלה אצלו, איזה רגשות זה מעלה אצלו, ולאפשר לו למלל את אותם, רגשות ואותם תחושות, ואז דרך עבודה, שמה שאני עושה עם הורים, זה בעצם דרכם ללמד את הילד איך למצוא את אותם כלים שנמצאים אצלו כדי להרגיע את עצמו. כי אני לא נמצאת בבית הספר עם ילדי 24 שעות, וכשהוא חווה משהו קשה, אז אני לא נמצאת שם כדי לחבק אותו. אבל הוא איפשהו יכול לחבק את עצמו, הוא במספר תרגילים של תנועה ושל מגע, יכול לאזן את עצמו, יכול למצוא את האיזון ואת את הבלנס הזה שיאפשרו לו להתמודד ולהתגבר על דברים במשך היום שהוא חווה. זה מסוג הדברים שמאוד היינו שמחים להכניס למערכת החינוך. העניין הוא שבאמת הבלבול הזה שדיברת עליו קודם, איפה עובר הגבול, איפה עובר הקו הדק הזה בין המגע שהוא מותר למגע שהוא אסור, גם בבתי הספר, גם במערכות יחסים. המקום הזה מייצר הרבה פעמים רתיעה אצל כל מיני גופים, שאת יודעת, יותר קל לבוא ולהגיד, טוב, אז לא יהיה בכלל כדי שאני לא אסתבך. זאת אומרת, להתרחק מהסיטואציה, בעוד שאנחנו מפספסים פה משהו שהוא לגמרי ראשוני, לגמרי בסיסי. נכון, ואני כן ייצור את ההבחנה. אני לא מצפה שהמורה תבוא, תחבק את הילד או תתחיל לגעת בו. היא לא מומחית למגע, אבל היא בהחלט יכולה לעמוד מול הכיתה, כשהכיתה חוזרת מההפסקה, ולהגיד לילדים, בואו רגע תלטפו את המצח שלכם. בואו תיקחו כמה נשימות אל הבטן ותנפחו אותו כמו בלון, ותיגעו בבטן. המורה לא נוגעת בילד, אבל התשומת לב של הילד למקומות שלו שהוא צריך כבר יוצר את האיזון ואת הרוגע, ותאמיני לי, הכיתה מתחילה את השיעור ממקום של ריכוז אחר. זה חלק מהתרגילי מוח שאנחנו מלמדים. נכון, זה באמת משולב בזה, כן, לגמרי. להניח את כפות הידיים על המצח, נכון. ובעצם ההרגעה העצמית הזאת, היכולת הזאת להרגיע את עצמי. ואני בכל זאת רוצה לקחת את זה, אם דיברנו על תינוקות, על פגים, כן. דיברנו על באמת התהליך ההתחלתי של הילד שמתחיל לאזן את עצמו וללמוד את סביבתו, ועברנו לנוער ואפילו למבוגרים, אני בכל זאת רוצה לקחת את זה גם לגיל השלישי.
בגיל השלישי פחות נוגעים. בגיל השלישי פחות נוגעים. נכון, וכמו שאמרתי, אנחנו צריכים מגע עד 120. וצריך לעשות עם זה משהו, גם במשפחה. וגם ללמד את בני הגיל השלישי להתחבר אולי מחדש לגופם ולגעת בעצמם במקום הזה של קשיבות, של תנועתיות, ולהמשיך את זה, להמשיך את זה, לא לוותר. המקום הזה של לגעת בעצמי גם מתוך מקום של עירות וערנות למה קורה לי בגוף. נכון. לסימנים, זה להיות במקום של הקשבה לגוף, מאוד עמוקה בכל הרובדים בעצם. אחד הדברים שאני ככה חושבת עליו, כשאנחנו מטפלים באנשים שהם יותר מבוגרים ולפעמים נעדרים את היכולת לעשות את התרגילי מוח בכוחות עצמם, כן. אנחנו עושים את זה עבורם. למשל, אחד הדברים זה, דיברנו פה בשבוע שעבר על הליכת שמונה או שמיניות, זה ציור של שמונה על גבי הגב של האדם המבוגר. זאת אומרת, להעביר את התחושה, את הציור של השמונה, דרך המערכת של התחושה העמוקה של המגע. אנחנו דרך המערכת הטקטלית, דרך החוש המישוש בעצם, אנחנו יכולים להעביר את התחושה גם אם האדם לא נוגע בעצמו. כמובן שזה מצריך הרבה מאוד כבוד והרבה מאוד זהירות וכיבוד של הגבולות, כי לא כל אדם מוכן שיעשו את זה איתו. יחד עם זאת, יש לנו את האפשרות לסייע להם לעשות דברים שהם כבר לא עושים עבור עצמם. נכון, ואני אומרת במשפחות, כמשפחות, אם יש סבא וסבתא או הורים שהם יותר מבוגרים, אז כן למצוא את המספר דקות כשנפגשים ולעשות את הידיים שלהם, להעביר את האצבעות על הגב, אפילו על הקרקפת קצת. נכון, זה לא אותו ילד חמוד שאנחנו רוצים לגפף ולחבק כל הזמן לפעמים, אבל זה נותן להם עולם ומלואו. זה נותן עולם ומלואו, כי ההרגשה היא מאוד טובה. זאת אומרת, כשאנחנו באים, ואני חושבת אבל שזה הדדי, זה לשני הצדדים נותן את ההרגשה מאוד טובה. זה משחרר את זה את תהליך דו-כיווני. זה תהליך דו-כיווני לחלוטין. אז בואי באמת נחבק. אבל אם אנחנו מדברים על לחבק את עצמנו, אני רוצה לקחת את זה למקום של השינה. ובגיל השלישי, את יודעת, השינה זה משהו שיכול להיות בעייתי, במיוחד בשעות מסוימות. מתעוררים באמצע הלילה ולפעמים קשה מאוד להירדם. ודווקא המקום הזה של המגע, יש לו יכולת לעזור גם בתהליכים של הרדמות ושינה. נכון. אנחנו הרי אמרנו שאם נלך למקום הביולוגי, אז יש כאן ממש תהליכים כימיים שקורים בגוף. כך שאם אני שוכבת במיטה, ונושמת מספר נשימות עמוקות ומניחה את הידיים כדי לחבר את המגע אל הגוף, מניחה את הידיים על אזור בית החזה או על אזור הבטן או אפילו מעשה קצת את הראש, אז נוצר הורמון האוקסיטוצין שמרגיע ומשחרר, מפחית הורמונים של לחץ, ומאוד מאוד יכול כטקסיות לפני שינה, כתהליך לפני שינה, לשחרר את המתח, לשחרר את הלחץ, להרגיע את הגוף ובאמת לאפשר לו להיכנס טוב יותר לתהליך של שינה עמוקה וטובה יותר. את יודעת, גם כשאנחנו מדברים על ילדים, אני זוכרת שהילדים היו קטנים, אחד הדברים בטקס הזה שלפני השינה היה באמת להניח את היד, ו התחושה הזאת שהיא תחושה גם מקרקעת וגם תחושה של ביטחון. המקום הזה שאני נמצא בו הוא מקום מאוד מאוד בטוח. יש פה מישהו ששומר עליי. למגע יש את היכולת הזאת לייצר את תחושת הביטחון האישי. אז אנחנו יכולים לעשות את זה עבור עצמנו, ואנחנו יכולים לעשות את זה עבור אחרים. נכון. זה לגעת ברגש. זה לגמרי ממש. לגעת ברגש. והעניין הוא שדרך המגע אנחנו בהחלט יכולים לשנות את הרגש.
ולשנות מתחושה מהרגשה שהיא הרגשה קשה להרגשה שהיא הרגשה נינוחה, קלה, רגשות כמו אהבה, רגשות כמו נעימות, בהחלט דרך המגע. וגם ללכת למקומות שהם יותר מעוררים, כי מגע גם יכול להיות מגע ממריץ ומגע מעורר. במקום שאני דווקא בשפל ועייפות, אז מגע ממריץ יכול מאוד מאוד לעזור. אחד מהדברים זה האפשרות לקחת כדור קוצים כזה. כמו שמשחקים ילדים, אפילו יש כאלה עם פעמון ואור, את יודעת, אבל כן, יש כדורי קיפודים היום. קיפודים כאלה, אבל לא הרכים הנעימים, דווקא אלה הקשים יותר. הבגרים יותר. ולעשות עיסוי באמצעות הקיפוד הזה, זה ממריץ את מחזור הדם, והמגע הזה הוא בהחלט מגע מעורר. אז מה שנשאר לנו זה לבחור איזה תחושה אנחנו רוצים, תחושה של ערנות או תחושה של רוגע. בעצם זה בידיים שלנו. בידיים שלנו, בגוף שלנו, אנחנו אחראים לעצמנו. אנחנו אחראים לעצמנו, אנחנו יכולים לעשות את העבודה באמצעות הגוף. אז אמרנו שחושבים בגוף, נכון? נכון, נכון מאוד. אורנה, תודה רבה לך על השיחה המענגת הזאת. ואני רוצה לסיים את התוכנית היום. דיברנו כל כך הרבה על תקשורת לא מילולית. דיברנו על תקשורת באמצעות המון חושים אחרים מעבר למגע. דיברנו על תקשורת של עיניים, דיברנו על תקשורת בלי מילים. אז אני רוצה להשמיע את השיר שנקרא כשאתה לא אומר דבר. תודה רבה לך אורנה. תודה מתי, חיבוק. וכשאתה לא אומר דבר, בבקשה. It's amazing how you can speak right to my heart. Without saying a word, you can light up the dark. Try as I may, I could never explain what I hear when you don't say a thing. The smile on your face lets me know that you need me. There's a truth in your eyes saying you'll never leave me. The touch of your hand says you catch me. אורנה, אם רוצים ליצור איתך קשר, איך אפשר ליצור איתך קשר? א', אפשר במייל שלי. אוקיי, את מוכנה לתת למאזינים את המייל. אזולאי, azulay .oi, strudel@gmail.com. תודה רבה. ואתם מוזמנים להגיב בעמוד הפייסבוק שלנו בחושבים בגוף, חושבים בגוף בעברית, או מתי ניר פרימק, ו... אפשרות גם בדף פייסבוק שלך, אורנה אזולאי. תודה רבה לך, אורנה. בשבוע טוב. Drown out the crowd. Try as they may, they can never define what's been said between your heart and mine. The smile on your face lets me know that you there's a truth in your eyes saying you'll never leave me. The touch of your hand says you'll catch me wherever I fall. You say it best, you say it best when you say nothing at all. Truth in your eyes saying you'll never leave me. The touch of your hand says you'll catch me
wherever I fall. You say it best, you say it best when you say nothing at all.